154 ימים מיום הכיפורים. היום הוא י"ז, כבר נכנס תכף אחרי השקיעה לי"ז באדר תשפ"ג. אנחנו אחרי ימים נפלאים. אם אנשים לא מאמינים שעם ישראל עם זכאי, אז אתמול הם ראו בדיוק מי זה עם ישראל. עם של חסד שאין הבנה כמוהם. זכאים. רק קו סוד החשמל שאסף ללמעלה מ-400 משפחות, למעלה מ-200 אלף שקל, לחלק בסך הכל, שיוצא לכל משפחה קרוב ל-500 שקל. בלי לבדוק בציציות מי זכאי, מי לא זכאי. זה דבר עצום. זה על פי מה שאומר הזוהר הקדוש, שכוח. לברוח. פי מה שכותב הזוהר הקדוש, הוא אומר שאם יהיה כנישתא חדא, תודה רבה, אם יהיה כנישתא חדא, אז יבוא הגאולה. הוא אומר, מה זה כנישתא חדא? שהציבור במקום אחד יתרמו אחד לשני. פחות או יותר שבינוניים, לא צריך דווקא עשירים, נותנים למי שיותר קשה לו, גם לא דווקא עניים. זה נקרא כנישתא חדא, התחיל עם הרעיון, בסך הכל היה כמה אלפי שקלים, עשרות אלפי שקלים, עד שהגיעו ל-100, ואשרי ישראל, אנשים ממה שאין להם, זה נתן 10, 20, 30, 50, 100 שקל, זהו. מזה הגיעו למעלה מ-200 אלפי שקלים. סך הכל קופה שפועלת שנה. אמרו לי בבני ברק, קופת העיר בני ברק חילקה ל-5,400 משפחות, נקו טוב את האוזניים, תקשיבו טוב, כל משפחה כמה אלפי שקלים. שמעתם? כמה חסד יש בעם ישראל. אנחנו ראינו כמה אנשים גויים, עוללים ועוללות ברחובות, בימי הפורים. מאוד כואב. אבל בואו נסתכל בעין טובה. לא כל דבר צריך לראות רע, ותמיד אדם צריך למצוא את הרע, וכל דבר מדבר דברים רעים. זה אנשים שיודעים לעשות קטגוריה, מדברים על עם ישראל דברים רעים. והשם לא אוהב אותם. כל דבר מפרשים לרעה. אלא הפוך. תראו כמה היופי שבעם ישראל. מי כעמך ישראל גוי אחד בארץ. אלפי שקלים לכל משפחה. כמה משפחות? 5,400 שקלים. אמר לי אחד שבכולל שלהם יש 500 אברכים. הוא אחראי על הקופה. הוא אומר, הם אספו למעלה מ-100 אלף שקל לעניים, כל אלה כאן. ואנשים גם מיותר יכולת, מקבלים 2,000 ומשהו שקל. קרוב ל-600-700 אברכים. אתם מבינים מה זה עם ישראל? מישהו מבין? אנשים חושבים שחסד זה לתת כסף. ממש לא. עצם זה שאנשים נתנו משלוח מנות. לא צריך לתת כסף. אדם נתן לחברו משלוח מנות, זה לא חסד? אפילו שהוא עשיר. זה לא כסף, זה כסף. אז הוא לא נתן כסף, הוא נתן ופלה. ויש ליהודי, בסדר? הוא עני והוא עשיר, הוא נתן לו. גרם לו חיוך, עשה לו חיוך, כן? אז אם גרם לו חיוך, אז כבר הוא עשה טוב ליהודי, עשה חסד ליהודי. ברגע שאדם עושה חסד ליהודי, כמה מיליונים של מנות שלחו, כמה מיליונים שנתנו לאנשים מסכנים, כמה? לא רק זה, להרבה אנשים נתנו, בן פורת יוסף, למיליונים של יהודים, מיליונים, נתנו משלוח מנות, תעצור אותו, תעצור את הצדיק הזה. זה, רואים מה זה חסד, חסד זה דבר עצום, רואים מה זה? מיליונים משלוחי מנות ניתנו אתמול, זה עצמו חסד גדול. עכשיו, לא רק ניתנו למיליון אנשים, למיליונים, כמה אנחנו עם ישראל, נגיד נתנו ל-5 מיליון, ל-6 מיליון משלוח מנות, כל אחד קיבל כמה משלוחי מנות. אז תראו מה זה חסד עם ישראל עשו, כמה הזמינו אורחים אתמול, כמה הזמינו אורחים.
פלא פלאים. הוא חסד שאין כמוהו בעולם. אתם יודעים, חוץ מכם, חוץ מכל בית ישראל, חוץ מכם וחוץ מכל בית ישראל, כמה אנשים מתן בסתר עשו, זה חסד. אין כמו עם ישראל, אנשים התבוננו. אמר לי אתמול יהודי אחד, שיש יהודים זכי הרבים, שם זכה אותו, ויתן לו עוד שפע ושפע. הוא עכשיו בונה מבנה גדול בבני ברק, בשביל תורה. אברך שלי נכנס אצלו, בבוקר נכנסים אברכים. נכנס אברך שלו מהכולל, יש לו 100 אברכים, 300 שקל. נכנס אברך מאצלי מהכולל, בהרצליה, הוא גר בבני ברק. נכנס אצלו, כמה הוא נתן לו? בלי לבדוק, לא מכיר אותו, 1,000 שקל. 1,000 שקל. ואתם מה זה? תראו מה זה חסד עם ישראל עושים. אמרו לי כל שנה, כל שנה אותו סיפור. הוא נותן לפי איך שהשם נותן לו, לפי איך שהשם נותן לו נותן. הוא לא מכיר, לא תגיד זה אחד שהוא קשור אליו, ובגלל שהוא קשור אליו אז הוא נותן לו. חס וחלילה, ממש לא, לא קשור אליו. אלא לכולם הוא נותן. והוא עכשיו באמצע בניין של איזה 8 קומות, הוא צריך און עתק, און עתק. הוא עצמו זקוק לסכומי עתק של כסף. נכנסים אנשים. הוא לא בודק מי אתה, אתה חסיד שלי, לא חסיד שלי, אנש, לא אנש. מה אמר הרבי מבלז בזמנו? זה שהיה רבי אהרון מבלז, שבקושי היו חוץ מאיתנו 10 בלזים. אחרי השואה, עשו קופה, לתמוך בעניים, ועשו אנש. רק אנשי שלומנו. אמר, זה עושה את הגלות. מה, רק מי שקשור לחסידות שלך? מי שליטאי אתה עוזר לו, מי שחסיד אתה עוזר לו, בגלל שאתה ליטאי ואתה עוזר לו. ומישהו חסיד, אתה חסיד, כן, ואם הוא חסידות אחרת. רבי אהרון מבלז אמר שזה בדיוק, זה המשך הגלות שלנו. שאנחנו מסתכלים רק על החסידות שלנו, אם הוא ספרדי, אם הוא אשכנזי, איפה הוא מתפלל. השם מרחם, מחזיר אותי בתשובה בדברים האלה. הוא אומר, תראה מה זה. אומר, כמה צריך לשים לב, להיזהר בדברים האלה. זה המעלה של קו סוד החשמל. שהוא לא בדק בציציות. אדם שלח לו, תשמע, אני זקוק, הוא נותן לו. אחי ששולח לאברכים, מצלוקים אחד הפיסחה, גם בשווי בן פורט עושה, אז הוא דואג עד הפתח של הבן אדם, לבית שלו, ישלחו לו את כל מוצרי המזון. גם שהאדם לא ירים את המצרכי מזון. גם לא ירים. עד הפתח של הבית שלו, לא משנה איזה קומה, הוא ממש שולח אנשים ומביא את זה עד למעלה. אתם מבינים מה זה? חסד עצום, חסד עצום שיש בעם ישראל. אפשר להגיד, אתמול שלחו, נתנו אולי צדקה של מיליארדים. מיליארדים. חוץ מכבודכם. איך המן הרשע, כתוב מבני בניו של המן הרשע, למדו תורה בבני ברק? מה קרה? מה קרה? ראית איך בא לרצוח יהודים, והבנים שלו לומדים בבני ברק? על מה, מה קרה? בא להרוג, ומה קורה? עוד הבנים שלו תנאים, ממוראים, לא משנה מה. לא משנה מה. אבל אתה מבין מה זה? מבני בניו לומדים תורה בבני ברק? אז שמעתי הסבר יפה, שמעתי אתמול ששאלו את זה. ההסבר היפה, שאת 10,000 כיכר כסף, הוא הלך, חילק את זה לעניים. לטובתו. הוא רצה להצליח נגד מרדכי, והוא חילק צדקה בשבילו, לטובתו. אבל בכל אופן, יש פה צדקה. צדקה הזו היא לא צדקה אמיתית, אפילו אחי, אפילו שהיא לא צדקה אמיתית, אפילו אחי, השכר שלו כל כך גדול שהוא קיבל שהנכדים שלו, מה זה נכדים? לא משנה מי, אבל הצאצאים זכו ללמוד תורה בבני ברק. אז מה זה עם ישראל שהם בעלי חסד ולשם שמיים ובסתר, בסתר. כאשר ליהודי, ערב ערב פורים, הוא אומר יש לו איזה כולל חצות, תומך באיזה, כנראה 2, 3, לא יודע כמה כולל חצות, אשריו. היהודי הזה, הוא גר על ידינו, מהישיבה, חוק מתורה ומצוות. ככה נראה, בכל אופן, מבחינה חיצונית. והוא, שיהיה בריא, הוא תומך, תופס איזה כל, כמה כולל לחצות.
אמר לי, הוא רוצה מתנות לאביונים, לאבריחים. אבל אין לו, שם זקנו, אין לו, שציין זקן יהיה, אין לו תו תקן. כל שנה צריך תו תקן מהעמותות. אין לו. הוא שאל אותי, מר, אתה יכול להעביר דרכך? דרך העמותה שלך? אני אמרתי, בטח, מוכן לעשות. לסדר את זה חוקית, כמובן נדבר עם עורך דין של העמותה, ונראה איך להסדר לו את זה. הוא לא יודע מי זה, כוונה הוא לא מכיר אותו, הוא לא בדק אם יש לו כולל חצות, אין לו כולל חצות. הוא אומר לו, יש לי כמה כוללים. הוא אמר לי, מאיר, אולי תשאל אותו בדיוק, יש לו כולל חצות, מה, איפה הכוללים שלו? הוא אפילו לא הלך לראות. הוא תומך בו, אמר לי, צריך 10,000 שקל לתת לאברכים, מתנות לאבנים, שיהיה להם לפורים. אמר לו, בסדר, אני אעביר לך מהעמותה שלי. אני רוצה להגיד חילוני, אבל ככה הוא נראה בחינה חיצוני. אני רק אומר, הוא רק התקשר, רק תעשה לי טובה, תעביר דרכך. אני לא מכיר לא אותו, לא ראיתי את התורב. הוא אומר שהוא עובר על ידי, אני לא מכיר אותו כרגע, ואני לא מכיר למי הוא נותן. הוא לא יודע מי זה. מה זה חסד? מה זה חסד של עם ישראל? אמר לי, יהודי אחד, תדע לך, גזרות נוראות היה על עם ישראל. כמו שהרב עבדי אומר, אבל מה? החסד שעשו בפורים, התהילים שעשו בפורים, תקו את הדין מעל עם ישראל. תקו את הדינים, שמבין מה זה? אין, עם ישראל זה עם זכאי. רק מה? צריך להתפלל. יש הרבה נשירה, בחורים, בחורות, שאדם ידבר איתם, מי שיש לו פה לדבר עם הבחורים, אדם יקים קרנות של להציל בחורים. לצערנו, ראשי הערים, דמיתקרי חרדים, הם לא עוזרים לנוער הנושר. לא עוזרים לו, אם היו עוזרים לו, אז לא היינו נראים ככה. אז אנחנו לא צריכים להסתכל עליהם, אנחנו עצמנו צריכים מי שיכול לעזור וגם להתפלל על האנשים האלה, להתפלל עליהם. כמו שאמרנו, תמיד אני מדבר, קודם כל, הקווים שמפיצים את התורה, ביניהם גם יש עוד קו אחד של הבנתי, קו הגאולה שנפתח, שגם מעביר דברי תורה. והתפילה שהייתה גם, זה עושים עבודה חשובה, אבל מה שמאוד חשוב, תפילה שהייתה, שאנשים לא הבינו, כמה חשובה התפילה ביוד ג' באדר שהייתה. אני הרגשתי הרגשה של יהודי פשוט, ממש. לא שיש לי הרגשות ולא ראיות, ממש לא בצדדים האלה, לא נמצא שם במקומות האלה. אבל שרק ביוד ג' התהילים והסליחות שעשו במירון ובדוד המלך, ועשו בכותל, בכל המקומות האלה, מה שידידנו הרב עבדי פרסם, רק לבד כבר הביא את הישועה לעם ישראל. רק לבד. כמה אנשים היו ערים בלילה? כמה אנשים היו ערים בליל פורים? בדיוק לקחתי נהג מונית שיקח אותי בליל פורים לפרזים, לישיבה. אז הוא אומר לי שהוא למד באורחות תורה של הרב שטיינמן. אמר, שטיינמן ניצאת בישיבה שלו, שכל אל פורים הבחורים לא הלכו לישון. הלכו ללמוד. אמר, 400-600 בחורים. יושבים לומדים. ישיבה ליטאית. לא תגיד איזה חסידות או משהו. רב שטיינמן היה אחד ליטאי. הוא אומר לו, שישבו ללמוד. למה? הלילה הרבה מסתובבים, שיש סנגור אל עם ישראל. תראו מה זה. אצלי היה כולל, מרצליה, לא דרכי. כל אברך שהיה ער בלילה, אתה שומע רב עבדי, 1,000 שקל. אחר כך, בבוקר עשו עוד כולל, שעתיים עוד 700 שקל. היו אברכים, היו ערים בלילה, למדו עוד שעתיים ביום, יצאו עם 1,700 שקל. כוללים אחרים, אמרו לי בתל אביב, 1,200 שקל ללילה. בני ברק, 500 שקל לאברך. זה לא חסד הדברים האלה. גם למדו בלילה, גם קראו תהילים. מאות, אלפי ספרי תהילים. מה זה? אנחנו ודאי שזה רואים לגאולה. איך אמרתי למישהו? תגיד למשיח, למה הוא לא בא? אתה שומע עבדי? למה הוא לא בא? לא איפה אנחנו? אנחנו ברוך השם, חזרו בתשובה עם ישראל מזמן. אדם לא רואה את התשובה של עם ישראל. מי כעמך ישראל? כמה ויתור יש בעם ישראל? אתה יודע כמה ויתורים יש בעם ישראל? אתם יודעים כמה צריך לדבר סנגור על עם ישראל? כמה צריך להיזהר בכל הקטגוריה שאנשים מדברים? כמה זה דבר נורא והיום? מי יודע לפעמים דיבור רע? שאדם ידבר, כמה גורם קטגוריה על יהודי. צריך מאוד להיזהר מה שאדם מוצאים מהפה שלו, מאוד מאוד. לכן מאוד להיזהר בדברים האלה. גם, כמו שאמר לך בתמימות, יש שם ברוך השם גדולי ישראל בכל חוג, כל צד שהוא.
רבי דוד אבוחצירא, לא חסר ברבי דוד, הרב קוק, הרב עדס, זה הרבה צדיקים, וכל הגוונה, רב משה צדקה, ועוד לא חסרים, בכל המקומות. אבל אדם שהוא בבליק, והוא קורא לעצמו, אני עצמי אישית, אני לא לומד קבלה. לא זכיתי. לפני שנים, תפס אותי אחד, שהוא באמת אין חכם, כולם מכירים אותו. אומרים שהוא גם בעל ראייה, לא בעל רוח הקודש. בעל ראייה. הוא חיבר אולי עשרות ספרים, רמזים שלא כתובים בספרים. גאון הגאונים, ממש. קודש, הוא רמז לי פעם אחד שהוא משיח. באתי למור אבי, זקן המקובלים בעולם. אמרתי לו, אבא, אומר לי, תלמד איתו. הוא רק רמז לי בעקיפין. הוא יהודי, קודש קודשים. הוא בעל ראייה, מה שקוראים להם בעלי הראייה, ראתן. לא בא, הוא לא בעל ראתן, מה ראתן? אמר לי, אדם שחושב שהוא משיח, חושב על עצמו, תתרחק ממנו, והוא קרוב קצת, יש לו קצת קרבה משפחתית עם אבא שלי. תתרחק. יש אנשים, הם לא אומרים שהם משיח, אבל שהציבור שלהם מסביב קוראים להם משיח, והם שמחים. הם שמחים בזה, אני לא מדבר על אלה שהם שמים שעס ולומדים שעס, אני לא מדבר עליהם. שאנשים דומיינים לפעמים על כל אחד ואחד. אבל כל אלה שאדם בקושי גומר שעס פעם בחיים שלו, כבר אומרים שהוא כבר המלך המשיח. זה סימן שתתרחק כל הראייה שלו, לא רוצה להגיד הכל, אבל יש שם אחוזים מסתרה אחר. אדם אומר לי, אישה, אני אעשה לך עליית נשמה. מאיפה שמענו דברים כאלה? מה לך ותעשה, קודם כל תעלה את הנשמה שלך לפני שתעלה נשמות של אחרים. עוד גם של נשים. השם רחם עלינו. לכן צריך אנשים מאופסים, עם תורה, עם יראת שמיים. מאוד יזהר מהאנשים האלה בעלי רעתן. אמר לי, אחד מוצאי שבת, קשר אליי. ישב מישהו מאחורה בכולל. אמר לו, אדוני, למה אתה יושב בכולל? אתה יכול לצאת אדם, אני רואה עליך. רואה בבית הכיסא, רואה. רואה עליך, מה אתה רואה? אני רואה שאתה צריך זכות הרבים, אתה צריך להיזהר בהם. ומה אומר לו? ואתה יודע מי מעכב לך את כל ההצלחה שלך? אשתך. אבו חמר, הוא גרוש. עכשיו הוא יבוא לבית, מה יגיד לאשתו? הוא קרא אותו כמו רנטגן. אמרת, תברח ממנו. הוא אומר לי, ואם יעיף אותו? אמרת, תעיף אותו בית המדרש. אומר לי, והגבאים. אמרת, תעיף אותו בית המדרש. אלה קליפות האנשים האלה. הם הולכים, עושים סכסוכים בין אנשים, כמה צריך להיזהה בדברים האלה. עוד דבר שתמיד מאוד חזק, אמרנו, תומר דבורה. ללמוד את החלק הראשון של תומר דבורה, 13 מידות האלה של הרחמים, וכל אחד, גם אני השם זקנו, להשתדל ללכת בדרך הזה של 13 מידות של רחמים, ואחד הפצצות המתקתקות ביותר, זה התהילים בערב שבת קודש. רבי נחום מפרי משלן אומר, התגלה אל אליהו הנביא, ואמר לי, שהתהילים ברוח בערב שבת קודש, אחרי חצות, פני עלות השחר, פועלים את הפעולה הכי גדולה שיכולה להיות בעולם. מורי ורבי, הרב צדקה ואשתו היו קמים, רב כדור היה קם, כל בית אל, חכמי בית אל, השדה, רבי שאול דווק, רבותיי, כל יום היו גומרים ספר תהילים, זה הרב עדס, אתם יכולים לבחר בני, יוסף עדס, רב מעלם, כל יום היו גומרים ספר, רב עזרא שייו, כל יום גמרו ספר, אישה יקרה, בעל יקר, אנשים רואים שהילדים שלהם נופלים בדרך השם, איש ואישה, קומו בליל שבת קודש. רב גן סמה, הרב דון סגל נתן עצה לאנשים שהילדים שלהם נשרו, שההורים יקומו בליל שבת ויקרו את התהילים ושהשם ישפיע שפע קדושה וטהרה לילדים. והיה אחד ממרוקו, חברים, ש15 ילדים נפלו לו מדרך השם. הוא כל יום היה קם וקורא ובישתו את התהילים. וכל הילדים, לא 10, לא 5, 15 ילדים, כולם חזרו בתשובה שלמה וחזרו לאביהם שבשמיים. ואם מה זה כוח שתהילים? אדם קם, קורא, מתפלל, בוכה לשם, אז דבר עצום, התהילים בליל שבת קודש, שכל אחד יארגן מניינים, דבר חשוב. עכשיו, חברים יקרים, אנחנו עכשיו הגענו לשלב שנקרא ערב פסח, עוד פחות מחודש פסח. אבל ברחוב יש הרבה פגמי העיניים לגויים, שונאי ישראל. עבודה היא עכשיו, חברים יקרים, זה העיניים שלך. היה הקדשה, היא בעיניים על הדרך. אתם יודעים, פעם אמרו לי עליו, בזמנו, לפני 20 שנה, 30 שנה, מישהו אמר לי, בוא תקבל ברכה מהחלבן. לא הכרתי אותו. שאלתי קודם כל את מורבי, אמר לי, צדיק. אבל אני פחדתי, אמרו לי שהוא בא פה לסנדריה להכיב.
לבית החיים עומד בחוץ. הלכתי לראות אותו. איך בדקתי אותו? ראיתי שהבן אדם לא מרים את העיניים מהרצפה. איש עשייה, היה לו מחלבה. ראיתי הולך ברחוב, פנים שלו היו מהירות כשמש. אבל ראיתי אותו מוריד את ומסתכל למטה. אדם שהפנים שלו למטה, זה אדם קדוש. ויתם לסגולה, רבותינו אומרים, זה שתי עיניים ופה. השם זקנו. השם זקן, אלווה שאני זקן. שהעיניים שלך סגורות. הפה שלך יודע מתי לדבר. זה סגול. תסתכלו, זה כמו ניקוד סגול. אתה הסגולה. שאתה שומר את עיניך. אתה הסגולה. ויתם לסגולה מכל העמים. כמה זה דבר גדול כתוב. מי יזכה לראות את מלך המשיח? בין איש בעיד בין אישה. שיזכו לשמור את עיניהם. בין איש בין אישה. שיזכו לשמור את עיניהם. אלה אנשים כעין בעין יראו. אמרתי אתמול, משל, זה כתוב בספר מחזה עיניים. ספר אין אותו בנמצא, אבל ראיתי אולי פעם הדפיסו אותו. נכתב משהו 100-150 שנה. שעבדכם עבד השם, כתבתי ספר על קדושת העיניים. צילמתי לי את כל הספר הזה. הוצאתי את הספר, הלכתי למקום שמדפיסים ספרים שאין אותם בנמצא, ועברתי עליו. הוא אומר שהמשל יפה, הוא אומר אחד, בנה את הבית ששווה 100 מיליון דולר. הכי יפה בעולם. מגלה תכלת, בסביון, לא משנה איפה, מקומות ששם הרסוף, הדירות מאוד יקרות. אבל מה? זה הדירה הכי משוכללת שאין בה, אין בעולם. הכל שם, חשמל חכם. אתה רק מדבר מנורה ימין, נדלקת. אתה לא צריך אפילו להרים מתג, להוריד מתג, כלום. זה רק בדיבור. ואתה יכול להגיד גם איזה גובה חשמל, הכל רק בדיבור. אבל מה? רק חסר חלונות. איך? ברגע שחסר חלונות, וחם בחוץ, או קר בחוץ, תוכל לחיות בארמון? לא תוכל. אומר, תדע לך, האדם שהעיניים שלו, לא סגורות, זה כמו החלונות פתוחות. הוא יכול להיות ארמון בעבודת השם. יכול להיות תודעת השס, הרבה דברים. השם יעזור לנו שנזכה לך בדרך טובה. אבל אם העיניים לא טובים, אז תדע לך שהשם מרחם עליי. כמה צריך להיזהר, גם לא להתייאש. היה בפיתוח, בהרצליה הפיתוח היה דבר מרגש השנה, שרב קוק הגיע שם שעתיים לאחד התורמים. רב קוק. אנשים לא יודעים שרב קוק אצלו הכל פתוח והכל בענבה. מי ששומע את הרב קוק, איזה דברי ענבה. לא מחזיק בעצמו מאומה. מאומה. מאומה, ממש מאומה. ואחד התלמידים שלי עמד להביא משלוח מנות לתורם שמה שהוא עוזר. אז הרב קוק עזב את כולם, הרב הבדי, והגיע לאחד הרבנים אצלי. בעל תשובה, ואני יודע שהוא הרבה עובד על הנושא של העיניים. אמר לו, עכשיו זה רעבה די רעבין, רעבה די רעבין, לא יודע מה, דיבר והלך. הגיע אליו התורם, לאברך, אמר לו, אתה שמעת מה הרב קוק אמר? אמר, לא שמעתי. הוא אמר שאתה היום זכית לראות את גילוי אליהו. אברך, והלך. אז הוא קורא אצלי את המגילה, ועשינו את הליל שישי, את הליל פורים, עד שלוש, קראו את כל התהילים. אמרת, אולי תגיד לי, אולי ראית מישהו מוזר, שנכנס לישיבה, אולי זה בא ברחוב, לך תדע, אולי מישהו יתחפש לדוב, לנמר, וזה היה אליהו הנביא. אמר לי, אגיד לך דבר מוזר, שקראתי את המגילה לאנשים בישיבה, כמובן הוא קורא בבית מדרש, ואנשים שעומד בעזרת השם. והיה נפש חיה. ופתאום הגיע יהודי מהרחוב, אומר, לא מכירים אותו, אף פעם לא נכנס לישיבה. נראה מוזר, אומר, קוראים את המגילה, ישב בקריאת המגילה, בסוף המגילה נעלם. זה דבר מוזר שראיתי. ועל יותר מזה, לא ראיתי. היהודי הזה עובד על קדושת העיניים. עמל בתורה, לא מדבר בית מדרש, אבל גם שומר על עיניו. למה? עכשיו ימי הקיץ בפתח. אם אנחנו מעכשיו לא נשים לב, איך נעבור את הקיץ הזה? בעזרת השם גאולה. איך נעבור אותו? כמה חשוב, חברים יקרים, שרבה חומר הנושא של העיניים. הרבה, כמו שאמרו אבותינו, חכם עיניו בראשו, החכם בראשו, בראש שלו זה העיניים. תראו כל גדולי הדורות, זה לא משנה חסיד, ליטאי, ספרדי, כולם. תבדוק אותם, כולם היו משומרי העיניים. כולם היה להם קדושת העיניים. לא שייך להיות צדיק אם אדם לא עובד על הדברים האלה. זה חלק מהתורה, פסוק ולא תטור, הוא לא נאמר לחסידים. לא נאמר לחסידות מסוימת, זה נאמר לכולם, זה נאמר לנשים, זה נאמר גם לחנך את הילדים, כמובן בצורה טובה, שלא להפחיד, בצורה יפה שאנשים קבלו את זה כל אחד לפי השפה שלו, איך שזה מתאים לו.
אבל זה גם נקודה שמאוד צריך מאוד להתחזק בדבר הזה. עוד שבועיים זה בין הזמנים. איך אמר מורי ורבי הרבן ציון אבא שאול היה אומר? בין השמשות שמעתי, בין הזמנים לא שמעתי מושג כזה. מעולם לא היה אצלנו מושג של בין הזמנים. גם רבותינו, אותם אלה שקבעו את בין הזמנים, זה לא היה מדובר, הסטפלר היה אומר, זה היה מדובר פעם, שזה היה דווקא מדובר על אב, שהיה חולשה, והיו יוצאים קצת, היה גם לא היה אוכל, יש אומרים שלא היה אוכל בישיבות, ממילא אנשים היוצאים, אז כבר שתקו, אבל זה היה מיעוטה דמיעוטה דבטלה במיעוטה, וכל הגדולים שהתכוונו שאדם מתחזק, אבל שלא יטייל איפה שהם טיילים היום, גם חס וחלילה מה שהגויים עושים, לא עולם ישראל, לטאטים, מאוד צריך להשים לב שאדם הולך לאסוף לטאט, מאוד יזהר איפה אדם אוסף כסף. אדם רוצה כסף, הכל טוב ויפה, אבל לא לפגום בעיניים. זה יצא שכרו בהפסדו. זה בין הזמנים שכל אחד מעכשיו יכול לחשוב איך אני כבר מתארגן לזה. עוד דבר שלישי, פסח אוטוטו יגיע. אדם עובד עד כלות הנשמה, הוא מגיע לליל הסדר, כבר אין לו שום כוח. אדם צריך להקפיד על עצמו שלפני שיגיע פסח, שבוע לפני זה כבר כל הבית יהיה מוכן. שבוע לפני פסח יעשה הכנות אחרונות, יכין את האגדה, הוא ואשתו, יבואו עם... הליל הסדר זה עגולת הכותרת. איך אתה בא ואין האישה קורבן פסח, הילדים קורבן חגיגה, ואתה קורבן נולד ראייה. איך זה הולך ביחד? איזה ליל הסדר נהיה לבן אדם? שהוא בא ואין לו שום כוח, לוקחים אבק, עושים את זה חמץ. הכל טוב ויפה. אתה צריך לעבוד לפי הכוח שלך, שתוכל לבוא ערני לליל הסדר. כבר מעכשיו, אדם צריך קניות. הכל עכשיו יקנה. לא לחכות לרגע האחרון, אדם צריך לבוא ביישוב הדעת. השבת, אנחנו נראה שזה גם פרשת פרה, בזאת השן ברס, זה עניין של קדושה וטהרה, זה נכון. אבל זה גם פרשת חטא העגל. וכולם יודעים למה, איך יצא חטא העגל. הרב חיים שמואלביץ נותן שיחה שלמה בשיחות מוסר. הוא אומר, מביא ראיות שברגע שאדם בלחץ, הוא יכול לעבור חוץ מכם על כל התורה כולה. לא סתם רבותינו אמרו שמישהו כועס, בר מינן כל מיני גיינם שולטים בו, יכול לעבור על כל העבירות. למה? לחץ. לחץ יכול להפיל את הבן אדם. תראו שיחה שלמה, חיים שמואלביץ מעריך בספר שיחות מוסר, מה לחץ יכול לגרום לבן אדם? וזה בדיוק מה שקורה בליל הסדר, שאדם מגיע ללחץ, גם בפורים. אנשים מגיעים ללחץ, ולחץ זה אפשר לעבור על כל התורה כולה. ולכן מאוד מאוד צריך להסיב נב, שאדם יהיה לו יישוב הדעת. ברגע שאדם יש יישוב הדעת, אדם מתכונן. אדם יודע שבשעות מסוימות, גם יש לו ניסיון. כשאחד בא לבית, הוא יודע שאשתו, אותו רגע היא, ברוך השם, עושה שפוך על חמתך וכו' וכו' וכו'. שכמה דקות תהיה בשקט, לא נורא, עד שהרבנית לאט לאט תתאפס. וגם אדם מתכונן, יודע, מגיע לאיזה מקום, שם יש מישהו שמבזה אותו. יתכונן לזה, השם יציל אותנו, אבל... יש עוד דבר שתמיד אני מדבר על זה, זה נושא שהשם זקן הוא גם אני, נושא לא קל, לא קשה, אבל גם לא קל. זה נושא של ויתור. צריך לדעת שכוח הוויתור זה אחד הדברים הכי חזקים שיכולים להיות. אין דבר יותר חזק מוויתור. אין דבר כזה. והם ראיתי את רבי שלמה קלוגר, שואל שאלה חזקה רבי שלמה קלוגר, הוא אומר, איך יכול להיות, הרי כתוב שהתרגום גם כותב את זה, כטוב לב המלך ביין, וכו' וכו'. והוא הביא, כתוב בכלים מכלים שונים, סליחה, אומר, מה זה כלים מכלים שונים? אומר, הוציא את כלי בית המקדש. אמר לו, הקדוש ברוך הוא, אתה משתמש בכלי בית המקדש? חייך בלשצר, הוא נהרג בגלל שהשתמש בבלל הקטיל בלשצר. למה? השתמש בכלי המקדש. אתה הולך להשתמש בכלי המקדש? איך אתה עושה דבר כזה? אז הוא חייב מיטה. אז למה לא הרגו את אחשוורוש? את מי הרגו? את ושתי. ושתי מתה בגלל שאחד הסיבות, לא משנה, גם בגלל השתמשות הכלים. אבל אחשוורוש, זה היה עיקר העבירה שלו. ראינו שהוא ניצל. תראו מה, איזה תירוץ מבהיל הרעיון, אומר רבי שלמה קלוגר. אומר רבי שלמה קלוגר, בגלל, תשמעו, שבשתי ויזתה אותו, ואמרה לו שומר הסוסים, ויזתה אותו, הרב הבדי, והוא שתק, והוא חייב מיטה, הוא עבר ביזיון מאשתו, והוא שתק, אותו רגע, ביטלו לו את המיטה. אומר, אתה מבין מה זה? הוא משתמש בכלי בית המקדש, הוא חייב איזה מיטה על ההשתמשות בכלי בית המקדש. אומר לו, אני מבטר לך על המיטה, הועיל וביזו אותך ברבים, ושתקת.
תראו מה זה, רשע. עכשיו, תראו אחד הפרשים האחרים כותב, שאילו ושתי הייתה מתבזה ברבים, הייתה באה איך שהוא אמר, חס וחלילה, כן? אז היה לה ביזיון, היא גם היא לא הייתה מתה. למה? אומר, ברגע שבזים בן אדם, והוא שותק, גם אם היא ושתי, גם אם הוא אחשוורוש, הולכת מנו המיטה. הרבה פעמים אדם הולך ברחוב, מישהו ביזה אותו, מישהו עשה לו. זה לא, לא קל, כן? אבל אם אדם שותק, ואני אומר לכם, שאנשים מסתכלים, אני באמצע שידור, זה אי אפשר לדבר. אנשים מסתכלים על עם ישראל שזה עם חיים. מסתכלים על עם ישראל שזה עם חיים. אבל אני מכיר אנשים שעברו עשרות ומאות ניסיונות של ביזיון, ברמות שאני לא יודע אם בן אדם יכול לעבור אותה. אני מכיר אישית דברים נוראים. אחד ששלחו לו מכתב אצלי מהחבורה שלנו, בפורים לאשתו שתתגרש מבעלה, ואיך אחד מהגדולי המתמידים כתבו דברי סתנה שם, ובאמת אשתו חשדה בו שהוא עשה דברים לא צנועים, וכמה ימים לא הראתה לו פנים, וזה הגיע עד גדולי שם רבני השכונה, ונהיה לו ביזיון מאוד מאוד גדול. ומה הוא עשה לזה ששלח לו מכתב? הוא עלה לבן תירה, באלף, שעשה את זה. חבורה שלמה, מה הוא עשה? הוא מחל לו! אני הייתי שם. כאשר מישהו משפחתו גסס, באו לרמוש הצדקה. אמרו לו, תראה שזה בן תורה עם אלף, שאשתו גוססת. אמר, הרב צדקה, מיד עשה 10 מטענים של הבן שלך, לא עזר. אמר, שמה פגע ביהודי, זה היהודי ששלח את המכתב. ובאו על ידי לבן אדם שהוא שלח לו את המכתב, כוונה לאשתו. ברגע שהוא אמר מוכל, היום דיברתי עם הבן אדם. ברגע שהוא אמר מוכל, זה שבא לבקש סליחה. ברגע שהוא אמר מוכל, היא הייתה כבר שתי רגליים בקבר, לא רגל אחד. שתי רגליים בקבר. והגוף כבר נגמר. ממחלה מסוימת. כמה ימים? היא הבריאה עד היום, 10 שנים, 15 שנים, שם תפקדת. 11 ילדים. 11 ילדים יכלו למות. ואמר לו, לא צריך לבקש סליחה. ברגע ששמעתי אני ואשתי, כך אמר לו האברך שלומד איתי, שאשתו קיבלה את המחלה הנוראה הזו, זה היה חיידק הטורף, באותו רגע מחנו, ולא רק באותו רגע, לפני זה מחנו. למה? היה קשור למור אבי, והוא בא למור אבי, ואמר לו, אבא, כך וכך עשו לי. אז מור אבי אמר לו, תגיד שאתה מוכל, תתפלל עליו. והוא בא סכסך בינו לבין אשתו, אני ראיתי את המכתב, שתי עמודי פוליו, שלחו את זה לאישה, שלחו את זה לרבי אחי, שלחו את זה, עשו עם זה הרבה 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 נזק עשו לו. עד היום, היום שדיברנו איתו בכולל, הוא הוריד דמעות. הוא נזכר בצער שהיה לו בפורים. לא היה לו פורים. אבל מה הוא אמר? אני מוכל, לא מוכל 99%. 100% אני מוכל. נו, אז מישהו יכול לעמוד מול עם ישראל? בחיים אף אחד לא יכול לעמוד מול עם ישראל. דושה עליון עם ישראל. לכן לא צריך להסתכל מבחינה חיצונית. אי אפשר לדעת מה זה הכוח של הבן אדם, כמו שידוע שיהודי אחד, ראיתי היום שהם מפרסמים את השם שלו ברבים, אז אני יכול להגיד, זה סיפור טוב, קראו לו הרב שלמה סמסון, הוא היה 3 חודשים מורדם מונשם בקורונה, מצבו היה קריטי, לא היה סיכוי שהוא יפתח את עיניו. יהודי מגיע בשמחת תורה אחרי כל ימי הבידוד שביקשו ממנו, החוק ביקשו ממנו. הוא הגיע לבית הכנסת, מישהו לא ידע, צרח עליו ברבים, רשע, וכמו שאז אתם זוכרים, שפיכו דמים, שופכי דמים, הוא מהבושה שלו ברח מהבית מדרש. והתקשרו אליו, ואמרו לו, אמרו ליהודי הזה, אמרו לו, תמחל למי שפגע בך בשביל שלמה סמסון. אמר ככה, המצב שלו. 3 חודשים מורדם מונשם, הרי אני מוחל לו, אין שום בעיה. תוך שעה שלמה קם. כמה ימים הוא בבית, הולך על מתהלך. למה? יהודי קיבל ביזיון והיה מוכן למחול. תראו מה זה. מרדכי נולד בזכות מה? בזכות שדוד המלך עליו השלום מה אמר? השם אמר לו כלל. מי יצא ממנו בסוף? זה שמי שביזה את דוד המלך,
מי יצא ממנו? יצא ממנו מרדכי יהודי. איך יצא מרדכי יהודי? בזכות ויתור של דוד המלך עליו השלום. בזכות ויתור של דוד המלך עליו השלום. וכתוב מפורש בתרגום. מרדכי בן יאיר בן שמעי, בתרגום כתוב בן גרה או בן קיש. כך כתוב בתרגום. תרגום כותב מפורש, איך זה יכול להיות? זה כמעט 400 שנה הבדל. שתי אנשים, אבל אין מקשים על ה... תראו מה זה כוח. היום ראיתי דבר יפה. הוא אומר אומר כמה צריך להיזהר בנושא של בן אדם לחברו. אומר, הרי קו הישר מביא בשם הארי, שאחד שכמה שנים לא היה לו ילדים, רק בגלל שצייר אפרוחים. כמה שנים. אז הוא אומר שהוא סך הכל החזיר את הסולם, ואשתו נפקדה בילד. אומר, מה הוא עשה פה? שגרם שלא יהיה צער לבעל חי. אומר, אם אדם גורם שלא יהיה צער ליהודי, מה יכול לקבל? תראה איזה נס נהיה לו. ממה? מזה שלא נעשה צער ליהודי. תראו מה זה, כמה זה דבר גדול. הנה, היום גם ראיתי דבר שזה פלא פלאים. פלא פלאים, אני שקראתי את הסיפור הזה, תאמינו לי שלא האמנתי שאני קורא את הסיפור הזה. איך יכול להיות דבר כזה? אבל שתי זוגות שבאו להתחתן באותו יום, באולם, שבא לאולם בטעות סגר חתונה לשתי זוגות באותו אולם. שמעת הרב הבדי? שתי זוגות באותו אולם. עכשיו מגיע הרב הבדי, שתי חתנים, שתי קלות, שתי משפחות, שכל אלה מה רוצים להתחתן. אומר לו, רגע, אלו, מה אתה עושה פה? אומר, אני זכרתי את האולם, הנה יש לי תשלום, יום כזה וכזה, בא לשני, השני אומר לו, ואתה מה עושה פה? אומר לו, גם אני. קוראים לבעל האולם, כבשו פניו בקרקע. לא יודע מה לעשות, אין אולם פנוי, אין לו שתי אולמות, לבעל האולם. הוא חדש, עכשיו הוא פתח אולם חדש. עשה הטעות של החיים שלו, הוא לא שם לב. היה שם ראש שיבה, רב הבדי, כזה, שכנראה היה שומע את קו סוד החשמל. כנראה. והיה כל כולו אש להבת שלהבת בנושא הזה של של הוויתור. היה, תודה רבה לך. יישר כוח. יישר כוח. אז הוא אומר, הוא אומר שהבן אדם הלך והיהודי היקר הזה, היהודי היקר, אז מה הוא עשה? הוא אומר, ראש ישיבה, הוא ראה, ראש ישיבה הזה ראה, שככה קרה לחתן שלו, קרה לחתן והקלה. אמר, אתם רוצים לקנות את העולם שלכם? עולם? אומר לו, בטח. תשמעו מה זה. הוא אומר, באולם למעלה, מעל האולם, יש שם מחסן של שתייה. מחסן. נפנה את המחסן, הרב הבדי, אין שם לא וילונות, בקושי מנורות, רצפה ששורצת שם חוץ מקורתכם מחברים, נפנה תוך רבע שעה 10 דקות כל הפועלים את כל ארגזים של השתייה, נשים כמה שולחנות, משהו מתוק, ולא יודע איך מה יעשו, אין אוכל לשתיים, אין. יזמינו עכשיו איזה קנטריג שיביא מהר ותתחתנו שם. חתן היה באמת בטל, זה שאני אומר, רבותיי תשמעו מה אני אומר לכם. מי שאין לו רב, חס וחל אסור להגיד על יהודי הוא ערב רב. אני רק אומר את זה רק בשביל לחדד את האוזן. לא קורא ליהודים ערב רב, הוא ערב רב. אין כזה דבר בלי שאדם יהיה לו רב. ורב זה לא בעל ראייה. רב זה בן אדם, תלמיד חכם, ראש ישיבה, או שלך, לא משנה מה, שאתה יודע שהוא אדם גדול כמו הרב סופר. כמו הרב משה צדקה, כל אחד, כל עיר ועיר יש הרבה, ברוך השם לא חסרים לנו, הרבה גדולים. כך אדם מאופס, לא משוגע, אדם מאופס. לא כל היום צועק לי משיח, והוא רחוק, הוא המשיח, הוא חושב שהוא המשיח, זה צריך להתרחק מאנשים כאלה. אדם מאופס, אז זה שהוא גם רואה, בסדר? אין בעיה, יש הרבה כאלה, אני מכיר אותם, ראשי ישיבות, ותדעו לכם שאני גדלתי עם האנשים האלה. אנשים האלה לא הלכו ולא דיברו ולא אמרו לנו כלום. אני, כל האנשים שגדלתי איתם, כולם היו כאלה. כולם, כל מי שגדלתי במקובלים, כולם היו מהרמה הזו. אבל כולם בענווה, מורבי, שהוא ראש ישיבה של... השם זיכה אותו אחרי הרב שרבי, שאנחנו היינו באים שואלים אותו, הוא היה אומר, לכו לרב, להתקבל עצה. אמר לו, אבא, אתה הרב. הוא אומר לו, אני לא רב, לכו לרב. כמה חשוב שאדם יהיה לו רב, לא לעשות דברים בלי רב.
אז זה חשוב. ואז הוא, ראש ישיבה שלו, אמר לחתן, אין דבר. אתה מתחתן במחסן של המיץ, של המיצים. אז הוא הסכים. הקלה עלתה. נהיה לה לסוני ישראל חושך בעיניים. אמרה, מה זה? איך אני יכולה? אמר לה, תשמעי גברת. עכשיו, עכשיו זה החתונה האמיתית. את, מה שתבקשי בעולם, את מקבלת עכשיו. השם, אלה שהתחתנו למטה באולם היפה, השם ייתן להם כהנה וכהנה. אבל גם את, והיא גם הייתה לה התבטלות, לא יודע, אז תראו כמה חשוב ההתבטלות. הסכימה להתחתן במחסן תפוזים. מחסן של מיצי, אתה שומע איתרו? הסכימה להתחתן במחסן. אחד אחר היה אומר, מה, אני אבטר לו? מה פתאום, אני זכאי, מה אני אבטר? מה פתאום, אני לא מבטר, אני ראש בראש. אומר, לא, לא, לא. היא ויתרה. התחתנו. פתאום נכנס, אחד מארצות הברית, לא יודע מי, זה מולטי מיליארדר, זה דוד שלה, קלה. מה? מה היא מתחתנת פה? עכשיו הוא הכניס תף. ולא חסר לו כסף. הוא לא דיבר הרבה, ירד לבעל העולם, אמר לו, אני שוחט אותך. לא בסכין חס וחלילה. אומר, אני לא חסר לי כסף, אני אקח עורך דין, שהוציא לו את העיניים מהגרביים. אמר לו, זה לא שמעתי איך עושים את זה, אבל לא משנה. אומר לו, אין, אומר לו, מה אני אעשה, טעיתי, אומר לו, אין. אז הוא עלה למעלה, אומר לחתן, כמה כסף אני הולך להביא לך. אני הולך לשחוט אותו. הראש שיבה אומר לו, הוס, אתה לא עושה כלום. אמר לו, תראה מה. אמר לו, אתה רוצה ישועה? אומר לו, כן. אומר לו, אני, עכשיו יש פרויקט ענק, ברוך הבא מורנו ורבנו, לבנות ב... לעשות ב... בנתניה. פרויקט ענק. אמר לו, אז הנה, תקבל ברכה מהחתן והקלה. אז הוא אומר, בסדר? החתן בירך אותו מעומק הלב. רבותיי, לא פחות ולא יותר, הוא זוכה במכרז. אבל כיוון שהוא קיבל את זה בזכות הוויתור של החתן והכלה, אז הוא לא היה אדם שקרן. דירת פאר בנתניה, ששווה איזה 4-5 מיליון, 4-5 מיליון הוא נתן לזוג מבני ברק. מתנה, הדוד נתן לה. אמר, כל הפרויקט זה בזכותך, מגיע לך יותר. אומר, היא ויתרה בחתונה על אולם פחות טוב, תראה מה היא קיבלה עוד, אנחנו לא מבינים מה. אומר, זה כוח הוויתור. אומר, אדם לא מבין. וזה בעצם דוד המלך, שאכל חס וחלילה להרוג את שימי. בן גרה, שתק, מה יצא מזה? יצא מזה, רבותיי, את מרדכי היהודי. מרדכי היהודי זה הכוח הגדול. כמו שאמרנו, זה הכוח, כמו שהרב קלוגר כותב, שזה, שהחשברוש נשאר בחיים בגלל שהוא התבזה, כך כותב הרב שלמה קלוגר, בגלל שהוא התבזה, הלך מעליו צער המיטה. אתם מבינים מה זה? כמה צריך לשים לב? כמו שאמרנו, הקיץ בפתח, קבל לנו כולנו בעזרת השם קדושת העיניים, אמרנו כוחה של תהילים, בעזרת השם ברך נושא של בין הזמנים, שכולנו נתחזק בדבר הזה. והקדוש ברוך הוא יעזור וימלא כל משאותיבנו יזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן. בכבוד כבוד מורנו ורבנו.